היי חברים, מה קורה? אני לידור, והיום אנחנו בעוד סרטון מאוד מאוד קצר, קצר וקולע, על איך אנחנו מגבירים את החשיפה למוצרים, ואיך אנחנו בכלל מגדילים את המחירות שלנו בכמה הגדרות פשוטות וקליקים פשוטים, בלי לשבור את הראש. עכשיו ככה, אם אנחנו נעלה סתם איזשהו מוצר היום, באופציה של מכרז, רק שתדעו, זה מאוד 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 מקודם באיביי, ורוב האנשים שמעלים מכרזים מוכרים אותם. אנחנו כרגע עושים דרופ, אנחנו פחות נעדיף מכרזים לדווח הארוך, אולי פה ושם. מי שעושה פשוט אופציה של רק קנייה מיידית, סבבה, הוא רגיל, הוא מקונן כמו כל בן אדם אחר. אבל אם אנחנו נותנים ללקוחות שלנו יותר אופציות, eBay יקדם אותנו יותר, כי אנחנו יותר אטרקטיביים ללקוח שלנו. אז אם אנחנו נשנה, ובעצם נוסיף עוד משהו קטן, מעבר לבית נאו רגיל, פורמט של בית נאו רגיל לדף המחירה שלנו, וניתן עוד אופציה, eBay יקדם אותנו בהתאם, כי אנחנו יותר אטרקטיביים ללקוח, ומן הסתם על פי מה שאנחנו נראות לכם עכשיו, אנחנו באמת נרוויח הרבה יותר כל חודש, סתם מכמה לחיצות הכי הכי פשוטות. עכשיו שימו לב, סתם מצאתי פה איזשהו ליסט של איזשהו בן אדם, אין לי מושג מי זה, ודבר שאני שמתי לב שהולך לו טוב, מאוד מאוד, וכמו שאתם רואים באמת מוכר המון, הוא שם אופציה שנקראת make offer. עכשיו מי שמכם לא, שלא מכיר את האופציה הזאת, ולדעתי 99% מהאנשים בעולם לא שמים את האופציה הזאת וחבל, זאת בעצם אופציה שאם אנחנו לוחצים פה, יש לנו אפשרות לתת מחיר מסוים וכמות מסוימת, ובעצם להתמקח כמו ישראלים טובים על המחיר. נגיד סתם, המוצר עולה 10.92 קנייה מיידית, אני אומר לו, בוא נעשה הנחת כמות, אני רוצה לקנות ב-9.99, לא ב-10.92, ואני אקנה ממך 10. ואז אותו בן אדם יכול להגיד, טוב, אני מרוויח $5 ברגיל, שלום, $5 רווח ברגיל, סתם אני זורק איזה משהו, טוב, אז נרוויח דולר פחות, אבל אני מוכר פה 10, ההיסטוריה שלי גדלה, הוכחה חברתית גדלה, יותר ויותר אנשים יקנו ממני, אפקט עדר יתעצם עוד יותר, ובכלל, אני מרוויח יותר מאשר עסקה אחת של $5 רווח, אני ארוויח פה נגיד $4 רווח, אבל כפול 10, ועשיתי $40 רווח בעסקה אחת. ואפשר להתמקח עם 1001 סוגי התמקחויות, ולהיות ישראלים טובים, ולתת פה 1001 אופציות. עכשיו, איך זה הולך? נגיד, אני נותן את ההציעה לבן אדם הזה, הוא מקבל בפעמון מצד ימין למעלה, הוא מקבל את הפעמון, כמו שאתם מכירים את ההתראה הזאת, הוא יקבל respond offer, זה מה שאתם תראו ברגע שתקבלו את זה לאחר ההדרכה פה, ואם תרצו, וכמובן, מה אני מאוד מאוד ממליץ לכם לעשות וליישם את זה, אתם תקבלו סימן של פעמון מצד ימין למעלה, בצבע כתום. יהיה רשום לכם respond offer, יהיה לכם this line, accept או counter offer, this line זה בעצם להגיד להצעה טוב, ביי ביי, לא בא לי, אקספט זה לקבל את ההצעה כמו שהיא, וקאונטר אופר זה נגיד לי שאומר לך, אני נותן לך 9.99, וכפול 10 יחידות, אתה אומר לו, לא, לא בא לי ככה, בוא נעשה ככה, אני אתן לך 9.99, אבל אני רוצה 20 יחידות שתקנה. זה נקרא קאונטר אופר, זה בעצם אנחנו יכולים עוד יותר להתמקח על ההתמקחות של הבן אדם. עכשיו, מן הסתם, הגיוני מאוד שהרבה מחירות, הבן אדם הזה יקבל. בוא נבדוק, ניכנס להיסטוריה שלו. וכמו שאנחנו עכשיו נראה פה למטה, אגב, בן אדם מצליח בטירוף, כמו שאתם רואים, יש כסף ב-eBay. ונראית למטה, וכמו שאתם רואים פה, זה offer history. אנחנו פשוט, מה שאנחנו רואים פה זה accepted, ו-declined או expired. יש הצעות שהיו והקונה עצמו, סליחה, המוכר עצמו, לא ענה. בזמן, הציעו לו 4 והוא לא הספיק לענות, דיסלנד מה שהוא לא רצה, ואקסט מה שהוא רצה. בוא נעשה שנייה, קונטרול F על accepted, קונטרול F זה בעצם סוג של הגדרות במקלדת, שאם תלחצו קונטרול ו-F זה יחפש מילים. זה אגב טוב מאוד למי שרוצה למצוא אייטם ספציפיקס מאוד מאוד מהר. בוא נשים לב, יש לנו פה 21 accepted כמו שאתם רואים, 21 מחירות היו לו רק דרך ה-best offer. עכשיו שימו לב, זה לא מחירה אחת, יש פה אחד שמחר 7, 5, 3, 4, 8, יש פה המון הצעות, וזה רק כאילו אתם רואים, זה רק מהחודש האחרון, תחשבו מה היה פה לפני זה, שימו לב כמה מחירות, הבן אדם קיבל סך הכל 1, 2, 9, 10, 11, 16,
17, 21, 22, 23, 25, 26, 30, 38, 39, 41, 42, 44, 45, 47 מחירות בחודש, בן אדם קיבל אשכרה רק בזכות האופציה הזאת. אז תקלטו כמה שאופציה הזאת עוצמתית, ואני, אגב זה סתם איזשהו חשבון כזה ש... לצורך ההדגמות פה, אז סתם לקחתי איזשהו מוצר, שימו לב שאתם יורדים למטה מתחת לבית נאו, ומעל quantity, יש לכם אופציה שנקראת best offer, ברגע שתלחצו פה פעם אחת, האופציה של best offer בעצם זה make offer, best offer זה ב-revise, בדף המחירה פה שאתם עורכים, make offer, זה איך זה נראה פה, זה אותו דבר, פשוט פה זה מחוץ ופה זה בפנים שאתם עורכים. ברגע שאתם מחצים פה על אבי, זהו, לקונה יש אופציה, ואם אתם רוצים מעבר לזה, באופן אוטומטי, זה כבר מעצבן אתכם שנותנים הצעות מטומטמות, אתם יכולים לעשות את האופציה הבאה, לעשות פה וי, ואז נגיד, לא בא לכם לקבל אוטומטיקלי אקספט אופר, זה נגיד, באופן אוטומטי לקבל הצעות שנגיד, סתם אני זורק, $9. באופן אוטומטי לא לקבל הצעות מתחת, סתם אני זורק, באמת מספרים עכשיו, אני לא באמת חושב, $5. ואז באופן אוטומטי, הלקוח יקבל הודעה this line או accept, לא תצטרכו באמת להתעסק בזה יותר מדי. בסדר? אז רק תלחצו פה פעם אחת, תרדו לדף העריכה, update listing, ויפיע לכם האופציה, כמו שאתם רואים אצל המוכר הזה, make offer. אז אני מקווה מאוד שאחרי הדרכה הזאת, כולכם תעשו make offer בכל דפי המחירה שלכם, ואני רוצה לשמוע מכם גם תגובות ביוטיוב, בפייסבוק, אפילו בוואטסאפ, אם הצלחתי לעזור, ואם זה באמת הצליח לשדרג לכם את מחזור המחירות שלכם באיביי. אז אני מאוד מאוד אשמח אם תירשמו לערוץ שלי בכל סוף סרטון, יש לכם פה כמו שאתם רואים את האופציה להירשם לערוץ היוטיוב שלי, אתם צריכים לעשות, רשם כמנוי, לעשות לי לייק, וכמובן תקבלו את כל הטיפים והצעות לפני כולם, ואני כמובן מזמין אתכם להיכנס לקבוצת פייסבוק שלי, eBay Dropshipping ייעוץ וחמונה להצלחה, הקבוצה מונה כמעט 4,000 איש, ויש לכם כמו שאתם רואים המון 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 מידע ותמיכה הדדית מכל כך הרבה אנשים שונים כאן, אז אני אשמח שתצטרפו, וכמובן כל בן אדם שיש לו בעיה כלשהי בחשבון האיבי ורוצה לקבל ייעוץ חינמי, כמובן זה המספר שלי, תסמסו לי בוואטסאפ ואני יותר אשמח לעזור, אז לא לשכוח לייק ולהירשם לערוץ היוטיוב שלי, אני הייתי לידור ותודה רבה לכם על ההקשבה.